אוקיי, וזה הקול. כן. אוקיי, חיבוקים, וזה הקול. לפני ש... חבר'ה. זה הכל. אתה מוכן למעלה? אוקיי, בוא נעלה למעלה. עוד מעט קוראים ספרים והולכים לישון. אני רוצה לראות שאתה יכול להשתלט עצמך. אוקיי. עכשיו כל אחד, כל אחד עכשיו לעזור לאבא לנקות פה קצת את החדר, עשינו בלאגן, ואז נעלה למעלה לקרוא ספרים. I can hear you. אתה צריך להקשיב. מי אחראי על הספרים? גר.